שבת פרשת שמיני, בפרשה מסופר על מותם של שני בני אהרון, נדב ואביהו, בהקריבם אש זרה לפני השם. אחרי שהם מתים, התגובה הטבעית כמובן היא לבכות. ככה יש מנהג של אבלות, כל אחד בוכה אחרי שקרוביו מתים, בוודאי אבא אחרי שהבנים שלו מתים. משה רבינו בא לאהרון, אחיו, ואומר לו, בקרובי יקדש ועל פני כל העם יכבד וידום אהרון, ואהרון שותק. וחז"ל אומרים שאהרון קיבל על זה שכר. נשאלת השאלה כמובן, מה אמר לו משה לאהרון שגרם לאהרון לשתוק? ולמה אהרון שתק? בהמשך כתוב, וכל בני ישראל יבכו את השריפה אשר שרף השם. אם עם ישראל צריך לבכות, אז למה אהרון שותק? ואם אהרון צריך לשתוק, אז למה כל השאר בוכים? כשבוכים על מת, אפשר לחשוב על שתי סיבות למה לבכות. אחד, לצער שלנו, אנחנו מצטערים על מה שחסר לנו. היה לנו אהוב, רע, קרוב, ועכשיו הוא נלקח מאיתנו. אנחנו עכשיו מרגישים חסרים. אז הבכי הוא בכי שלנו, בכי פנימי שלנו. אנחנו מרגישים צער, ואנחנו בוכים על זה. סיבה שנייה לבכות, זה על הבן אדם שמת. במיוחד מישהו שמת צעיר. אנחנו מרגישים שנלקח באמצע החיים שלו, ופתאום כל החיים שלו לכאורה הולכים לאבדון, מסתמים בלי משמעות. משה רבינו מלמד את אהרון, שאהרון הוא סמל לעם ישראל, ובדרגה רוחנית גבוהה מאוד, הוא מלמד אותו, אין כזה דבר מישהו שמת בלי משמעות. אתה סמל, אומר לו משה, בקרוביי אקדש. קרוביי, הקרובים שלי, מוקדשים לי. גם כשהם מתים הם קדושים לי, הם לא מתו סתם, הם לא הולכו לאבדון. בשביל לבכות על המת עצמו, אין סיבה לבכות. אתה צריך להיות סמל עם ישראל, ללמד אותם מה זה מת, מה זה אדם. שגם כשאדם נפטר, הוא לא נעלם. בני ישראל לעומת זאת, בני ישראל הם אנשים שגם מרגישים את הצער הפרטי שלהם. הם בוכים כשהם מצטערים, ונדב ואביהו נלקחו מאיתם. אז בני ישראל בוכים על מה שנלקח מהם. ומאוד טבעי שבני ישראל יצטרכו לבכות. ואכן, זה גם מה שאומר להם, משה, אתם צריכים לבכות בעצם. אז יש לנו כאן בעצם שני סוגים של אנשים. אדם בדרגה רוחנית מאוד גבוהה, שהוא יותר מרגיש את צערו של הזולת, ויותר מסתכל על בני אהרון כעל עצמם, ולא בצורה אגואיסטית, או יותר קשורה אליו, ויודע, הם לא מתו לגמרי, יש איזו המשכיות להם. ולכן הוא צריך לדום, לשתוק, ואז גם אהרון קיבל על זה שכר. בני ישראל לעומת זאת, הם כמו כולנו, כל אחד שנלקח ממנו משהו, בוכה. וכך אכן בחרו בני ישראל. המסר הזה הוא גם כן מסר חשוב לדורות, אני חושב גם מסר לנו, על מה אנחנו. ויהי רצון שנזכה פשוט לדעת גם בחיים שלנו, מי זה בן אדם חי. שגם אחרי שאדם מת, יש בו משהו קל וחומר כשהוא חי. כל טוב.